במבט ראשון אלו ערים מפוארות, בירות מדיניות או תרבותיות, מוסך חלומות ומוקדי עלייה לרגל. אבל מהזווית הפסיכולוגית העממית, ברחובות הערים האלה התרחשו ומתרחשים אירועים דרמטיים לעתים קטלניים, שמדביקים להם לערים תארים של מצוקות, של הפרעות, של תסמונות. רונאן kommer in i banklokalen från entrén vid Norrmalmstorg 2. Han tar fram kulsprutepistolen och avlossar några skott mot taket. כנראה שהעיר עם התסמונת המוכרת ביותר היא סטוקהולם. נגיד תסמונת סטוקהולם, הכוונה היא למצב שבו אדם שבוי מפתח רגשות חיוביים כלפי השווה שלו. שמה של התסמונת נגזר משוד בנק בבירה השוודית ב-1973, שהסעיר את שוודיה השבוע, לפני 50 שנה. אז כשהוא הגיע, הוא אמר, אני לא זוכר את זה, אבל הוא אמר, the party has started. The party has started. מה שקורה זה שאדם בשם יאן אריק אולסון, או יאנה אולסון, נכנס לבנק, יורה באוויר. הבן אדם הוא עבריין מורשע, זה לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה, הוא למעשה בעצם בחופשה מהכלא באותו יום שהוא עושה את זה. השוד מסתבך, הוא לוקח בני ערובה, יותר נכון בנות, שלוש בנות ערובה ובן ערובה אחד, אנשים שעבדו בבנק, ובאיזשהו שלב הוא קולה אותם בבנק, והוא מתחיל לקיים מסע ומתן עם השלטונות. אני שכי ויתה מה ידרם ברום בנק, ראו נעשה. פריפרון, טובקס אפרר, אלט מילי. זה פסיס סמה, אלה סמה הוד סיטואשון, עשה. השוטרים שואפים לסיום הדרמה, סוגרים סביב הבנק הנצור בנשקים שלופים. Som jag minns det så turades vi om. Alltså vi gick patrull eller stod i dörröppningen och tittade. Fast när man hör det så låter det naturligtvis inte riktigt klokt faktiskt. Att jag menar att vi ändå tog del i det ansvaret så att säga, men alltså när jag tänker på det nu så under den här när vi gjorde det här gick vakt så att säga, så fanns väl de här poliserna ute i Berzelii park som vi kunde se genom fönstret på marken och upp i träden och hur de siktade mot Janne men även mot oss eftersom ja, det var inte så stor yta vi rörde oss på så att jag kände mig hotad av polisen. אולסון דוחף את החבורה לכספת פנימית קטנה וצפופה, הוא איבד סבלנות, איבד שליטה, ואפילו איים בחיסול. Klart att man har ångrat, både ja och nej, för jag har levt fullt ut ändå här i fängelset också, men hjälper det ångra? Nej, jag tror inte det. מה שיאנה אולסון מבקש זה כמה דברים רגילים, הוא מבקש כסף, הוא מבקש רכב, הוא מבקש כלי נשק וקסדות באפודי מגן, הוא מבקש שהשותף שלו מהכלא שיובא אליו, הוא נכנס את התמונה, הדמות השנייה, אולי הדמות החשובה בפרשה הזאת, קלארק אולפסון, שהופכת להיות בעצם לדמות של החוטף השני, או השדד השני. כאן קלארק אולפסון הציב את עצמו כמתווך במשולש האימים, הוא מרגיע את אולסון, את השוטרים ואת בני הערובה. מקדם פתרון בשיח. אני פה פורט פון דייד קלאפ, אני אפרו אותו עונה, זה דבר. רק אחרי 5 ימים המשטרה השוודית הסתערה פנימה בתוך ענן גז מדמיע. אולסון ואולפסון נכנעו לאחר שעה מתוחה. אף אחד מבני הערובה אפילו לא נפצע. אינטריטי קלוקט. פקטיסט, אתם מנת, את וי... קלארק אולפסון לא הואשם על חלקו בפשע, למרות ששיתף פעולה עם החוטף, בית המשפט זיכה אותו, בעיקר בגלל שבני הערובה זיהו אותו, ולא את השוטרים, כמי שהגן והציל אותם. תסמונת סטוקהולם היא המוכרת ביותר, אולי לצידה של תסמונת ירושלים, אלה נגיע אחר כך, אבל יש עוד תסמונות רבות על שמם של ערים. מוזר שמתוכן יש עוד 2 נוספות שמתייחסות ליחסים שבין חטופים לחוטפים. אלים אבירת פירו נמשכת זה היום השישי הדרמה במעון שגריר יפן. כך החלה פעולת החטיפה, שאינה יורדת מן הכותרות בכל העולם. החוטפים ולימה... התסמונת שקרויה על שם לימה דומה לתסמונת סטוקהולם, היא מייצגת חיבה מפתיעה בין החוטפים לקורבנות. לפנות בוקר, לפי שעון ישראל, שחררו במפתיע אנשי המחתרת המתבצרים בתוך הבית, יותר מ-200 בני ערובה. המקור לשם באירוע משנת 1996, אז חברי תנועה מהפכנית פרואנית לקחו 600 אורחים שהגיעו לאירוע בשגרירות יפן בבירה הפרואנית כבני ערובה. (אז)
כעבור כמה שעות רובם זכו באמפתיה של החוטפים ושוחררו ללא תנאים. גם תסמונת לונדון קשורה לבני ערובה, אבל היא ההפך הגמור מתסמונת סטוקהולם. כאן מדובר ברגשות שליליים שהחוטפים מפתחים כלפי בני ערובה. בתסמונת לונדון, בני ערובה מביאים על עצמם את מותם כשהם קוראים תיגר על האיש עם האקדח. שם במצור שהטילו אנשי אופוזיציה איראנים על שגרירות איראן בלונדון במאי 1981. Mrs. Thatcher, would you care to comment on the Iranian embassy siege? Naturally. All a little bit tense about it, and a lot depends on what happens in the next few days. And I've left the Home Secretary totally in charge, and he's doing a wonderful job. במהלך האירוע שנמשך שישה ימים, אחד מ-26 בני הערובה התווכח שוב ושוב עם חוטפיו. כשאנשי המיליציה האיראנים ביקשו לקדם את המסע ומתן, המתבך נבחר, גופתו הושלך לרחוב. יש תסמונות ערים שקשורות רק באופן מטאפורי לעיר שעל שמה הן נקראות. תסמונת אמסטרדם מתייחסת לשיתוף תמונות בעלות אופי מיני, בעיקר בגלל האופי המתירני של העיר. The Japanese launched a surprise attack on the American naval base at Pearl Harbor in the Hawaii. תסמונת ברוקלין הוא מונח מימי מלחמת העולם השנייה שצץ כאשר פסיכיאטרים הבחינו בדפוסים התנהגותיים תוקפנים של חלק מהגברים שגויסו לשירות הצבאי. תסמונת דטרויט היא תגובה לאפליה על רקע גיל. עיר הרכבים האמריקנית נתנה את שמה לתחושה שמרגישים עובדים בגיל מסוים כשמגיעים דגמים חדשים ומשופרים ומחליפים אותם, הישנים, לאורכו של קו היצור. באיטליה יש שתי ערים שימצאו תסמונות. התופעה באדם מתעלף מרוב עוצמתה של יצירת אומנות קוראים תסמונת פירנצה. תסמונת ונציה, חובבי הסופר תומס מן מגיעים לעיר התעלות כדי להתאבד. כאן, בכאן 11, שודרה בשנה שעברה סדרה בשם סינדרום ירושלים. תסמונת ירושלים, הסינדרום, דווח לראשונה בשנות ה-30 של המאה הקודמת, ועל פי הערכות הוא פוגע כך או אחרת בכ-100 מבקרים מדי שנה, בעיקר עולי רגל, מכל הדתות. עשרות מגיעים לאשפוז, הם נופלים לאשליה שהם דמות מקראית, הם מתנתקים, הם צועקים ברחוב ולפעמים מזהירים את העוברים והשבים בפני התקרבות אחרית הימים, ובדרכם מנסים לקדם את הגאולה.